טוב, ערב טוב לכולם. אני בהרצאה הקצרה שלי יעמוד על שאלה אחת, והיא, איפה מתגרשים, אם חלילה מתגרשים, אותם אנשים שבחרו לא להתחתן ברבנות, בחרו לטוס לקפריסין, לפראג, לארצות הברית, לא משנה, התחתנו בנישואים אזרחיים מחוץ לארץ, חזרו ארצה, איפה מתגרשים? מה אומרת לנו מערכת המשפט הישראלית על זה? מה אומרים לנו נשיאי בית המשפט העליון על זה? לאן הם שולחים אותם להתגרש? אז נתחיל מסיפור. הסיפור הוא סיפור אמיתי, חוץ מפרטים של שמות אנחנו לא יודעים עליהם כלום, אבל הרבה פרטים בתוך הסיפור. מדובר על עורך דין. עורך דין מצליח מאוד, יש לו פרקטיקה. אם מישהו, למישהו מעניין, הוא מרוויח משהו כמו 60,000 ש"ח לחודש, ונסע. מישהי צעירה, הכל טוב ויפה, חיו יחד 13 שנים, במהלך 13 השנים הללו נולדה להם בת, הכל טוב ויפה. בשלב מסוים, זה קורה הרבה לעורכי דין שנשארים במשרד עד שעות מאוחרות בערב, הוא נתן עיניו באחרת. ואז הוא כמובן הכיר אותה וקרה מה שקרה, משבר כמובן במערכת היחסים, ואשתו מחליטה להגיש תביעות לבית המשפט האזרחי, אמרו לה ואמרו לה בצדק, שעדיף לה להגיש את תביעת המזונות הילדים. לבית המשפט האזרחי, שם היא הגישה את מזונות הילדים, את מזונות האישה וחלוקת רכוש. יפה, זה החלק שלה. מה עושה הבעל? הבעל פונה לבית הדין הרבני ומבקש הצהרה שהוא יכול להתחתן עם רעייתו החדשה. בית הדין הרבני כותב לו, שימו לב מאוד מוזר, כותב בית הדין הרבני, אתם לא נשואים כדת משה וישראל. יפה, לכאורה, השיג את מה שהוא רצה. אבל זה לא הספיק לו. הוא פונה שוב לבית הדין הרבני, ומבקש הצהרה שהוא רשאי להינשא כפנוי. שלכאורה הוא עושה משהו מיותר. בצבא היו אומרים שאלת קיטבק. אמרו לך שאתה פנוי. מה אתה צריך לשאול את זה שוב? אבל הוא חכם. אגב, הוא היה מאוד חכם. הוא הגיש נגדה עשרות תביעות. בכיתות אני אומר, לא להתחתן עם עורכי דין, שתופסים את בני המשפחה כבעלי דין, אבל היא לא שמעה לי, והיא התחתנה איתו. לא משנה. עכשיו הוא הגיש, הוא פונה לבית הדין הרבני, שימו לב, ובית הדין הרבני כותב לו, אתה רשאי להינשא כפנוי. למה הוא היה צריך לפנות עוד פעם? שימו לב, זה מאוד מעניין. למעשה, כשהוא הלך להתחתן בקפריסין וכל זוג כזה, יש שני חישוקים למעשה שבני הזוג האלה מתחתנים בשני חישוקים. חישוק אחד הוא החישוק האזרחי, הם נשואים אזרחית. כשהם באים ארצה, הם נרשמים במרשם אוכלוסין כנשואים. הם לא יכולים עכשיו להתחתן עם אישי אחרת. לא ברחוב וגם לא בקפריסין. זה עבירת ביגמיה. אבל חברים יקרים, יש פה עוד משהו מאוד מעניין. יש סיכוי מסוים שמה שקרה בקפריסין, אצל כומר, אצל ראש העיר, בכנסייה, לא חשוב, זה עלול להיחשב כנישואים דתיים. כלומר, שמזה הם יצטרכו לפרק את זה בגט, לא בבית משפט או משהו כזה. איך זה יכול להיות? הרי הם בחרו לא בנישואים דתיים. איך זה יכול להיות? אז חברים יקרים, זה מאוד מעניין. בגמרא כתוב ככה. האישה מתקדשת בשלוש צורות. בכסף, בשטר ובביאה. כסף המשמעות היא, אגב, הדרכים הללו חלופיות. או כסף, או שטר, או ביאה. לא חייב את שלושתם ביחד. למה זה כל כך משמעותי? בכסף הכוונה היא שאדם הלך לאשתו ואמר לה, הרי את מקודשת לי, כולנו מכירים את הדרך הזו, היא הדרך הפשוטה שבה רוב מדינת ישראל מתחתנת, נותנים טבעת, עומדים שני עדים. עכשיו זה מאוד מעניין. כל התפאורה שנמצאת מסביב בחתונות שלנו, מיותרת לחלוטין. הרב מיותר, החופה מיותרת, המניין מיותר, הקהל מיותר. מספיק שאדם יגיד לי לחברה שלו, הרי את מקודשת לי, ייתן לה טבעת, ושני עדים רואים את זה, זה מספיק כדי להחשיב אותם כנשואים, והם צריכים גט כדי להיפרד. יפה, זה הכסף. כולם מכירים את שיטת, את הדרך של הכסף. את השטר נעזוב לרגע. אבל חברים יקרים, יש עוד סיכוי שדרכו הם יוכלו להיחשב כנשואים. והוא? ביה. ביה זאת אומרת יחסי אישות. איך זה יכול להיות? אז מה האדם אומר? שנייה, אני עם כל החברות שקיימתי יחסי אישות, יכול להיות שמישהו יחשיב אותנו כנשואים? מה זה אומר? שאני אבוא לרבנות, להתחתן, נגידו לי, תביא שנייה את הפנקס? מה יקרה? אז חברים יקרים, האמת, שאם ההלכה תרצה ללכת עד הסוף עם זה, היא יכולה לעשות את זה. למה? כי יש בהלכה חזקה. החזקה אומרת, שימו לב, אין אדם עושה בעילתו, בעילת זנות, ובידו לעשותה בעילת מצווה. 10 מילים, כל כך משמעותיות. מה זאת אומרת? ההלכה אומרת ככה, אנחנו מחזיקים כל אדם בחזקת כשרות. כלומר, האדם לא רוצה לחטוא.
ואם הוא קיים יחסי אישות עם מישהי, כנראה שהוא קיים יחסי אישות מותרים. אלו יחסי אישות מותרים, שימו לב, יחסי אישות של קידושין. אדם יכול לקיים יחסי, ביה אחת של קידושין, מותרת לו. אבל זאת אומרת שהוא מתכוון ביית קידושין, הוא מתכוון לקדש את האישה באמצעות. עכשיו אז אנשים אומרים, אוקיי, אז מה? כל מדינת ישראל פה נשואה לכל מין, מה עושים? אז חברים יקרים, תדעו לכם, שלגבי כל מי שמקיים יחסי אישות כידועים בציבור וכו', ההלכה ככה פוסחת על זה. אבל אלה שטסו לקפריסין הם במצב יותר קשה מבחינתי. למה? כי הם הצהירו וגילו דעתם שהם רוצים להינשא. אז עכשיו השאלה היא, האם אני גם אגדיר אותם כנשואים כדת משה וישראל? כלומר, כדי להיפרד יצטרכו גט. מצוין. עכשיו חברים יקרים, מה עשה בית הדין הרבני? בית הדין הרבני אמר לו, תקשיב, כשהוא פנה אליו הם אמרו לו, אתה לא נשוי כדמוי. אבל הוא חכם. הוא יודע שזה לא מספיק. כי אני לא נשוי כדמוי, אוקיי, אבל אני נשוי אזרחית. אני לא יכול להתחתן עכשיו עם הנערה הצעירה שמצאתי לי. או, אז אמרו לו, אתה יודע מה? אתה גם יכול להינשא גם מבחינת נישואים אזרחיים. האישה צועקת גוואלד. מה זאת אומרת? אני בעלי מחושק אליי בשני חישוקים. אוקיי, את החישוק הדתי שחררתם, אבל למה חישקתם את החישוק האזרחי? מי אתם בכלל? מה פתאום? חברים יקרים, מערערת בית הדין הרבני הגדול. בית הדין הרבני הגדול תפס שיש פה בעיה. שבית הדין האזורי למעשה פרק את הנישואים האזרחיים, כי הוא למעשה לא מכיר בהם. כי זה סתם מבחינתו. לכן הוא ניסח את זה קצת אחרת. הוא אמר, גברת יקרה, אני מפרק לך את הנישואים מכאן ואילך. זה לא שאני לא מכיר בנישואים האזרחיים, אני מפרק אותם. חברים יקרים, הגברת לא מוותרת. עותרת לבית המשפט העליון, יושב אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון, אביר זכויות האדם, וכמובן חברים יקרים, על פניו הוא היה צריך לשלוח את התיק הזה לבית המשפט האזרחי. מה זה קשור לנישואים אזרחיים לבית הדין הרבני? יפה. ואז הוא פונה לבית הדין הרבני והוא שואל אותם, תגידו לי, מה המשמעות של מה שכתבתם, והאם באמת אתם מכירים בנישואים אזרחיים? והם אומרים לו דבר כזה. כמובן הם עשו חושבים, והם הבינו שהחרב מתנפנפת עכשיו מעל הראש שלהם. כי אם הם יגידו, אני נישואים אזרחיים זה כלום, אז אהרון ברק יגיד, אוקיי חברים יקרים, אם הצהרתם שבפניי שזה כלום, אז עכשיו את כל אותם 8,000, 7,000 זוגות בשנה, שמתחתנים בנישואים אזרחיים, אנחנו נשלח אותם לבית המשפט האזרחי, והם יתגרשו שם. לכן בית הדין הרבני כותב לו, חבר יקר, אנחנו נפתור את הבעיה. מה זאת אומרת? שלח אותם אלינו. אנחנו נשב 3 דיינים, בבית הדין הרבני אגב יושבים 3 דיינים בכל דיון. אנחנו נשב 3 דיינים. כשיגיע הזוג, נתחיל לבדוק האם הם נשואים כדת משה וישראל. זאת אומרת, האם היו שם קידושי כסף, האם היו שם קידושי ביה. אם נחליט שיש פה סיכוי שהם נישאו שם בקפריסין, וזה נחשב כנישואים דתיים, אנחנו נגיד להם לפרק את זה בגט. על כל ההשלכות אגב, של חלקם קשות. אבל אם נחליט שבאמת הם לא נשואים כדת משה וישראל, הם באמת הלכו לשם כי הם לא רצו נישואים כדת משה וישראל, אנחנו הדיינים, נוריד את הכובע הדתי שלנו, נניח אותו בצד, ונחבוש על כובענו, כובע כמו של שופטים אזרחיים בקפריסין. בקפריסין אפשר לגרש, מה אנחנו שונים מהם? אוקיי, שואל אהרון ברק, מצוין. ובאיזה עילות תגרשו? מה הסיבה שתגרשו זוג? אומרים, מצוין, כמו שמגרשים בקפריסין. מה ההבדל בין גירושין בקפריסין לגירושין בישראל? חברים יקרים, דבר מאוד מרכזי. בגירושין דתיים, כדי להתגרש צריך או הסכמה, או אשם. אשם הכוונה היא חלילה, בגידה, מחלות, זה גם אשם, סוג של. אבל בבית המשפט האזרחי, בקפריסין ובארצות הברית, לא צריך אשם. אדם יכול לבוא ולומר, נגמרה לי האהבה. יש לי פה מישהי אחרת, אני לא רוצה. חברים יקרים, אם אדם יבוא לבית דין רבני ויגיד, נגמרה לי האהבה, מצאתי מישהי אחרת? אין מצב שנגמרה לך האהבה. תלחץ על הראש, שים קרח, תקרא תהילים, יעבור לך. אין מצב שנגמרה לך האהבה הזאת, לא עילת גירושין. אבל חברים יקרים, אבל בנישואים אזרחיים אנחנו יכולים לפרק אותם כמו שמפרקים אותם בארצות הברית. חברים יקרים, זה מדהים. אהרון ברק, לא נעים לומר את זה, הוא הבין שמורחים אותו, כי באמת, לפי ההלכה, הם אמרו לו שנישואים אזרחיים נחשב נישואים בהלכה כדרג ב'. זה באמת דעה אולי של פוסק אחד לפני 100 שנה. זה לא באמת משהו מאוד משמעותי. גם אגב הדיינים שחתמו בפסק הדין הזה, שניים מהם לא הסכימו עם מה שכתוב בפסק הדין, אבל הם הבינו שאם לא, הזוג הזה יצטרך להתגרש, אהרון ברק יפנה אותם לבית המשפט האזרחי. מה שמפתיע בכל הסיפור הזה, שאהרון ברק נמרח לדעת, אבל הוא הבין דבר אחד. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה, שאנשים שהתחתנו בקפריסין, או לא משנה איפה, חוזרים לארץ, אי אפשר לגרש אותם בבית משפט אזרחי מסיבה אחת פשוטה.
כי גירושין בבית המשפט האזרחי, אם על הצד שהם נחשבים אולי נשואים, כדת משה וישראל, הגירושים האזרחיים לא מגרשים אותם. ואז ייווצר מצב שלאט לאט לאט לאט, ייווצרו פה שני קבוצות אוכלוסייה, שלא מתחתנים זו בזו. ואהרון ברק, ולא רק הוא, גם ברנזון בקהנו וגם לנדוי בכהן, כל נשיא בית המשפט העליון לדורותיהם, כולם הבינו שמדינת ישראל, העם היהודי, אחרי שהוא הגיע לכאן, אחרי כנראה שנים רבות, אי אפשר ליצור פה שתי קבוצות אוכלוסייה. גם במחיר מסוים, מחיר כבד אגב, כי אלה שבחרו להתחתן שם לא רוצים להתחתן ברבנות. אבל הם הבינו כולם שבמחיר הזה, גם אהרון ברק הבין את זה, אביר זכויות האדם, שאין מה לעשות. בתיק הזה אנחנו רוצים שכולם, כולם, כולם יוכלו להתחתן זה בזה. ולכן גם הוא מחליט לשלוח אותם לבית הדין הרבני, כדי שכל אחד מאיתנו פה שיושב כאן יכול מחר להכיר מישהי בכיתה, לא משנה מאיפה היא, ויוכל להתחתן איתה בדרך שהם ירצו, אבל הוא יוכל עקרונית להתחתן איתה. תודה רבה.